אנחנו פגשנו את סגן ג'וני, עורך דין בן 34, תושב ירושלים, שהשתתף אתמול בכיבושה של אבו טור, קרב שנערך אתמול, השישה ביוני, בשעות אחר הצהריים. ג'וני, מה היה הקרב הזה? מה הייתה המשימה שהוטלה על היחידה שלכם? משימת היחידה הייתה לכבוש את אבו טור הערבית. אולי כדאי שתאמר איפה היא בדיוק, כלומר באיזה כיוון מירושלים, ומה חשיבות המקום הזה? אבו טור נמצאת בחלק המזרחי, מזרחה לתחנת הרכבת של ירושלים, ומחולקת למעשה לשניים, לחלק העליון שהוא אבו טור היהודית שהייתה תמיד בידינו, והחלק השני הוא אבו טור הירדנית. ומשימת היחידה אתמול הייתה לכבוש את החלק הירדני שנמצא בשיפולי הגבעה ובמורד אל כפר השילוח. האם החלק הזה של הכפר הטריד את ירושלים? החלק הזה הטריד את ירושלים, היה מבוצר והיה מאויש על ידי אנשי ליגיון. ובכן, מה היה? באיזה שעה יצאתם? תיאר את מהלך הקרב, ובעיקר, מה קרה לך בקרב הזה? יצאנו בשעה 2:30, כל יחידות המשנה יצאו לביצוע המשימות שלהן. תחילת המשימה הייתה פריצת הגדר וכיבוש העמדות של הקו הראשון של הליגיון, ואחר כך שטיפת אזור אבו טור המערבית עד לחלקה התחתון. בשלב מסוים הייתי יחד עם מפקד היחידה, ובאמצע הכפר בערך ישבנו שם באיזושהי תעלה לצפות על מהלך הקרב ולקרוא אותו. בשלב זה הופיעו ארבעה ליגיונרים מאחורינו, קפצו מעל גדר שהייתה בערך 3 מטר מאחורינו בגובה של קומה אחת, ושניים מהם עברו את התעלה שהיינו בה וברחו. אחד מהם ירה במגד ופצע אותו קשה. הרביעי... סלח לי, אחד מהם ירה במפקד, עוד פעם. אחד מהם ירה במפקד ופגע בו, פצע אותו קשה, והרביעי התגלגל לתוך התעלה לידי, והתחיל קרב פנים אל פנים בינו לביני, כאשר הוא מנסה להשתמש בפיגיון שנמצא לידו, ותופס את האוזי שהיה בידי, ואני מנסה למנוע ממנו לעשות את הדבר הזה. אתה לא היה פיגיון. לי לא היה פיגיון, היה לי האוזי ביד. כן. ואחרי מגע שלי היה נדמה שנמשך זמן רב מאוד, ולמעשה אני מניח שנמשך אולי דקה אחת או שתיים, חוסה לחייל. איך? אני פצעתי אותו, הצלחתי להתגבר עליו ופצעתי אותו בנשק שלי, והוא חוסל. כמה זמן ערך הקרב על אבו טור בכלל? הקרב על אבו טור עצמו נמשך מספר שעות, משעה 2:30 עד החשיכה. היו לנו עבדות? היו לנו עבדות, כן, של הגדוד. תודה רבה. מה אתה אומר המזל היה? המזל היה שאני התיישבתי עליו ולא נתתי לו להתיישב עליי, וכך אני החזקתי אותו בברך צמוד לקרקע. הוא כמובן ניסה גם להיחלץ ממני וניסה למצוא את עצמו במצב שהוא ישכב מעליי ויוכל לעשות מה שהוא רוצה. אני ניסיתי להלום בו על מנת לשחרר את האוזי שבי, וחיפשתי כל דבר שהיה בסביבה, חיפשתי אבן וחיפשתי פח וניסיתי במרפקים ובברכיים. היה שלב מסוים שבו אני הצלחתי לחנוק אותו, ואני הרגשתי שההתנגדות שלו הולכת ופוחתת, אבל בשלב זה הוא בעט בי והצליח להשתחרר מהלחיצה בצוואר, ואחר כך
פצעתי אותו, כפי שסיפרתי מקודם. יש לך איזה סימנים על הידיים, אני רואה בכל מיני מקומות, על המרפקים, זה הכל מה... כן, אלה סימני שריטות של המגע בינינו. מולי, אתה עורך דין, בעל מקצוע של צווארון לבן. איך להפך מעורך דין לחייל שנלחם על חייו באמצעים הפרימיטיביים ביותר, הייתי אומר, בשלב מסוים? זה עניין שבמילואים ממילא אני לא, אין לי ולמקצוע המשפטים ולא כלום, ואני מניח שבכל מקצוע הייתה תגובה אותו דבר. הייתה לך הרגשה בשלב מסוים שאתה הולך ומפסיד את הקרב הפנים אל פנים? לא, זה לא הייתה לי אף פעם. אמור לי, מה עם האזרחים שהיו באבו-טור הערבית? מה עלה בגורלם? אני מניח שרובם נטשו את הכפר ברחו. אנחנו מצאנו במקום מספר משפחות ופינינו אותם לעורף שלנו, וכשחזרתי בערב לעורף ראיתי שמקבלים טיפול רפואי. אני ראיתי שם ילד פצוע שוכב על הלונקה, ורופא היחידה שלנו מטפל בו, ואני יודע שהעבירו אותם אחר כך לטיפול יותר יסודי בבית החולים. איפה הם האזרחים היום? הם נשארו בכפר? אלה שנשארו. מתי? אלה שנשארו, כן, שלא לא נמלטו, נשארו באבו טור. כרגע. כרגע לא, אני חושב שהם לא. אני חושב שהכפר אין בו תושבים כרגע. אנחנו נמצאים כעת בעמדת הפיקוד ליד סוללת מרגמות כבדות 120 מילימטר. הסוללות, המרגמות מפגיזות שטח מסביב לירושלים. ג' מוכן. הנתונים של ג' קו 5895 טווח 1225 מטען 4. חוזר, עטור בידינו, עטור בידינו, עטור בידינו. עטור יהיה טעות הוא מלכה. אתה צרוד, מה אני אעשה לך? שימו לב כל הצוותים, יורים בהתחלה נפיץ אחד, ואחר כך את כל ההשהיה, את כל ההשהיה שיש לכם. כן, זוהי פעולה משולבת של מרגמות כבדות ושל ריכוך מטוסי חיל האוויר מלמעלה. מה הרסיס הזה שמונח כאן? פגז 120. פגז 120, הראשון, נפל בקרבת העמדה. ומה הוא משמש לכם? לקמיה. מה זאת אומרת? למזל טוב, זה הלך טוב עד עכשיו. כן, פגעתם יפה? יפה מאוד. נפיץ מטען 4. קו. קו. 5872. 5872. טווח. טווח. 1-1. 1-1. 5-0. 5-0. 1-1-5-0, הודעת? כן. להודיע מוכן. להודיע מוכן. 2 מוכן. 3 מוכן. 4. 4. מוכן. שים לב, מנה, מנה. אני מאשר נתונים. אוקיי. מה קרה? מה קרה? כוחותינו הגיעו למטרות, כנראה לעיר העתיקה. ומה פירושו של דבר? פירושו של דבר שהעיר העתיקה לא תהיה מופגזת יותר. לא מכאן על כל פנים. 5895 טווח. טווח. 1-2. 1-2. 2-5. 2-5. להודיע מוכן מהר. להודיע מוכן מהר. מטען 4. זה היה ראשון שלי. תודיע להם, האויב נסוג עלינו על עזריה. האויב נסוג עלינו על עזריה. טוב, תן להם. 3 מוכן. 4 מוכן. 2 מוכן. 1 תן לי רק רגע.
תורידו את הרשת הסבא. ג' מוכן, אני מזכיר לצוותים, המטרה הזאת לראות בהשהיה, לראות בהשהיה. פגזי השהיה, פגזי השהיה. כל היחידות מוצבות על המטרה המרכזית, חוץ משלוש שלוש. 1-0-1, כולם יורים אל תוך העיר. תודיע לי מתי להפסיק את האש הראש. בתוך העיר? מאחורי הגדר, זה בסדר. כולם יורים לתוך העיר, כולל 800.